Selam. Orat. Kuf he. Şura ahat. Lifne asof. לרדת כציפור נודדת מכינה אל התרסיס המעשי האב והמגושם. האידאה הלאומית היא צריכה לינוק מן האידאה האלוקית, אבל זה לא דבר קל, בגלל שהעולם הזה, המדינה, היא עבה ומגושמת. למשל, למה הדבר דומה? הנשמה שיורדת בתוך הגוף. היא מסתבכת בתוך הגוף. לכן שאלו, מחלוקת ביתי לבית שמיים, טוב לו לאדם שנברא, או טוב לו שלא נברא? הנשמה מרוויחה או מפסידה? תשובה, אצל יחידים הנשמה מרוויחה, אצל יחידים היא לא מרוויחה, לא מפסידה, אצל הרוב היא מפסידה. אצל הרוב הנשמה נטמאת בגוף. אצל יחידים היא לא נטמאת, היא טהורה. אצל יחידים היא קדושה ומרימה את הגוף. אותו דבר לגבי הארץ, המדינה. השכינה, הנשמה האלוקית של האומה, היא נטמאה. לעתיד לבוא, היא תהיה טהורה ותרים את הכל. אבל זה לא מיד. אותו דבר. ואותו דבר, ההוויה כולה. בספר אורות התשובה, ההוויה בפרק ד', פרק ד', ירידה מאלוקיות לעולמיות. שזה מיתה נוראה, נפילה נוראה. מאלוקיות לעולמיות. ובאה התשובה. תשובה חזרה מעולמיות לאלוקיות. תשובה זה לא רק אדם פרטי שחטא עבירה פרטית, זה מהלך כל ההוויה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. חז"ל אומרים, תוהו מלכות בבל, בוהו מלכות פרס, חושך מלכות יוון, תהום מלכות רומי, ויאר המשיח. אז זה נכון לגבי ההוויה כולה, ההיסטוריה כולה, הפרט, וגם האדם מישראל.
מה? אז זה מוכרח להיות? לא, יש בחירה חופשית. לכן חז"ל אומרים. ועכשיו שנברא, טוב שלא נברא, ועכשיו שנברא, ימשמש, יפשפש. כציפור נודדת מן קינה. בקן יש ציפור. הקן זה השכינה. בסוף הציפור תחזור לקינה. בקן האם, השכינה העליונה, רובצת על הביצים, מחממת, מגדלת את הביצים. הקדוש ברוך הוא וחד מסכנה נמצאים בכאן ציפור. חד מסכנה זה המשיח, שהוא עני ורוכב על חמור. הקדוש ברוך הוא ומסכן אחד הם בכאן ציפור. איפה זה? עמוד למד א', שורה 10-9. כל הוויה כולה נשמות אפרוחים וביצים, ורוח אלוקים מרחפת עליהם. האם רובצת על הבנים, ורוח אלוקים מרחפת, אותו דבר. רוח אלוקים מרחפת, האם רובצת. ומשיח גנוז הוא בכאן ציפור. זהו החלום. האפרוחים מתפתחים, מתגדלים, והביצים מתחממים, הולכים ומתקרבים לצורת הוויה. מדלג. באמצע, קודשא בריך הוא וחד מסכנה, הם היושבים בהיכלי כאן ציפור. השכינה היא בכאן ציפור. עמוד הינבב, פסקה כף דלת, שורה 3. להתחסד עם כן דילה, דע כנסת ישראל. כנסת ישראל זה נשמת האומה. אז נחזור למקומנו. כציפור נודדת על קינה. היא כבר לא בקן. היא בסכנות. היא בעולם מגושם. אוויר העולם שהיה מלא כל כך זוהמת הבהמיות ופראות האליליות.
העולם כולו היה מלא בהמיות ואליליות ופראות. זה הולך יחד. אליליות זה בהמיות ופראות. והיום, היום שני דברים. א', עברו אלפי אלפי שנים. יש פחות בהמיות, פחות פראות, פחות אליליות. אתה חי באמריקה, אתה מוגן על ידי החוק. אי אפשר סתם להתעלל בך. יש גם קופת חולים, לא חולה. יש בית סוהר, יש בית משפט, יש משטרה, יש חוקים, חולו. פחות פראות ובהמיות. מצד שני, יש פראות ובהמיות ואליליות. מוסווית. הם לא מודים שזה אלילות ופראות, אבל זה פראות. זה מוסווה. זה נצרות. נצרות זה אלילות מוסווית. תרבות המערב זה בהמיות מוסווית. להתחתן איש עם איש ואישה עם אישה זה בהמיות. הרי מתחתנים לא רק בשביל אהבה, אלא בשביל שיהיו ילדים. זה סתם תאוותנות. ההלכה היא אפילו, מי שהיה נשוי 10 שנים ואין לו ילדים, הוא צריך להתגרש. ככה בגמרא וברמב״ם ובשולחן ערוך. הרי מה אומר? לא. אחרונים, גם הספרדים אומרים לא. אבל מעיקר הדין ככה זה. אבל הם אוהבים, אבל... אבל מתחתנים בשביל ילדים גם. בכלל לא כתוב בתורה. תתחתנו. כתוב פרו ורבו. איך אפשר פרו ורבו? מתחתן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשה מצוותיו וציוונו לשא אישה בחופה וקידושין. אין ברכה כזו. אלא אשר אסר לנו את העריות ויתיר לנו את הסורות וזה המקדש את המועי זכו בקדושים. זה לא ברכת המצוות. וזה ברכת המניעה מעבירות. אסר לנו, אסר לנו, אסר לנו. ראש, רש כתובות, אין מצווה להתחתן. יש מצווה לפרוט ולרבות. אבל צריך לפרוט ולרבות על ידי חופה וקידושין, מקדש את עמו ישראל. טוב, נסכים שיש מצווה להתרתן. אבל גם ילדים. זה בהמיות. לא, יהיו ילדים. איך יהיו ילדים? אני אקח, אני אתרתן איש עם איש, וכך אישה פונדקאית. ואתה לא חושב שזה בהמיות? או התחתן אישה עם אישה וכך הזרעה מלאכותית. זה לא בהמיות? הילד הוא רוצה אבא ואמא. ועוד טיפשים שואלים אותי ברדיו, בעצם למה הילד צריך אבא ואמא? לך, לך, לך. אני לא עונה לשאלות כאלה. הצלם של הטלוויזיה, זה רוסי ארטאיסט, אומר,
הם לא נורמליים, לא צריך אבא ואמא. הוא אתאיסט, הוא יודע שצריך אבא ואמא. זה פראות, אבל זה פראות מוסווית. הפגנה, צריך לכבד כל אחד, צריך חופש לכל אחד, בלה בלה בלה. בשם החופש. ואתה הומופוב, ואתה זה, וזה נורא מימיות. אדם שיש לו נטיות הפוכות, הוא הולך לפסיכולוג, הפסיכולוג הוא מסכן את הקריירה שלו. אסור. אתה עושה טיפולי המרה. אתה עושה טיפולי המרה. אסור. אז הוא עושה בסתר, לא לספר. גדולים, פרופסורים, פסיכולוגים, כתבו פרק על זה, הוכרם הספר, הוריד את הפתק, את הפרק וזה. זה אסור, טיפולי המרה. המרה, מילה רעה, כזה המרה. אבל אתם יודעים מה מותר? טרנסג'נדרים. כלומר, אחד עובר מילד מאיש לאישה. או מאישה לאיש. אמרתי, ילד. כי הילד אומר, אמא, אני רוצה להיות בן. אבא, אני רוצה להיות בת. אין בעיה. מגיל 10 נותנים לו הורמונים. נותנים הורמונים חזקים גבריים לבת. אז הקול שלה נעשה קול גברי. צומחות. שערות וכולו. והאיברים הגבריים לא מתפתחים. גברים, גברים מתפתחים. נעשה צעירה כמו בן. לבן, הורמונים, בגיל 10. כי צריך לכבד כל אחד. בגיל 10, הורמונים נשים לבן. בגיל 15, ניתוח. את השדיים חותכים לבת. את עבר הברית חותכים לבן. לבת עושים לה פרוטזה של עבר גברי, ברית, לבן עושים פרוטזה של עבר נשי. תגידו, אתם מטורפים לגמרי? לגמרי מטורפים. אבל זה ילד קטן אומר שטויות. מותר לילד קטן לומר שטויות. אחר כך. הוא גדול. אין דרך חזרה. אז מה הוא עושה? הוא מתאבד. הוא מסכן. טרנסג'נדרים. לא כולם. חלק. זה מותר. אבל פסיכולוג שעוזר לבן אדם, שהוא גבר, להיות גבר, זה אסור. מבינים מה זה בהמיות מוסווית? עכשיו, יש שירותים גברים, שירותים נשים. מקלחות גברים, מקלחות נשים. מה הגדרה של גבר ואישה? יש בערך 60 עד 70 הגדרות. אבל ההגדרה המקובלת, מי שאומר שהוא איש, הוא איש. מי שאומר שהוא אישה, הוא אישה. הרי צריך חופש, נכון? נכון. אם אתה אומר שאתה תלמיד הישיבה הזאת, הישיבה הזאת, ישיבה אחרת, ישיבה אחרת. נכנס גבר לשירותים ולחדר הלבשה של נשים. הנשים, לא, אני אישה. מטורף לגמרי, או להפך. יש חבר'ה, הם מתפרנסים, איך קוראים לזה? שמירה. אישה אומרת לו,
יש גבר, הוא נכנס לנו לחדר הלבשה. סליחה, אדוני, אתה מוכן? לא, אדוני, גברת. הוא אומר לי, מה אני עושה? אני לא מחוקק, אני שומר. מטורפים. אז יש ספורט נפרד, נגיד באמריקה. תחרויות ספורט לנשים, לגברים, או ספורט היאבקות נשים. פתאום באים שני גברים. אנחנו נשים. הנשים לא רוצות להיות איתם. לא, החוק. יש מדינות בארצות הברית. אם אדם אחד אומר, אני אישה, ואתה אומר לו, אתה? קנס $250,000. אתה מבינים? זה כאילו אני אומר לך חתול, או אני אומר לך זבוב. קנס. אני מפסיק להסביר, כי בכל זאת זה איסרו חג, וזה בכל זאת יום שמחה. מטורפים. לגמרי. אחר כך אנשים אומרים, למה הרב צביטאו הוא תקיף בנושא? צריך להכיל, אתם שומעים את המילים האלה? זה צריך להכיל את הדבר הזה? זה אנושי? מטורפים לגמרי. אז מצד מה? המצב הרבה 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 יותר טוב ממה שהיה פעם. בלי ספק. מצד שני, הוא לא לגמרי 100% טוב, ברור, זה עוד הרבה עבודה. אבל הרבה דברים מושחתים, מוסווים, באידיאלים יפים. אלילות מחופשת למוסריות ואמונת הייחוד. המומחים בזה, זה הנוצרים. אם יש שלושה אלים, זה אמונת הייחוד או זה לא? זה לא. מתמטיקה 1 = 3. אז זה בעיה מתמטית. לא. האחד מתגלה בשלוש. ודאי השם מתגלה גם בספר וגם בכל בן אדם השם מתגלה. השאלה הבן, זה האל או זה גילוי של האל? אם זה גילוי של האל, אין בעיה. גם הצמח הוא גילוי של האל. מה רבו מסך השם? הבן, זה האב כן או לא? אז היו נוצרים אמרו לי קצת פחות. ארס קראו לו. קונסיליום, הכוונה אספה, כנס, קונסיליום ציל ניקאה ב-325 למניינם, ארס ותלמידיו האריאנים, כופרים אפיקורסים, להרוג אותם, להרגו את כולם. כי הם טוענים שהבן הוא פחות מאב. לא נכון. הבן הוא אל מאל, אור מאור. אני מפסיק לדבר, כי עוד מעט תהפכו פה אני מדבר כל כך משכנע. אל מאל, אור מאור. אז זה האלילות, נו. תשאלו, מוסלמי, הנוצרים, זה עבודה זרה, כן או לא? הוא אומר, ודאי, כפר, כופר. הורגים אחד את השני בלי סוף. בזכות מדינת ישראל הם נרגעים, עסוקים להרוג אותנו. אז הם שוכחים
שהם רוצים להרוג אחד את השני. הקיצור, זה יותר מסוכן. מצד מה? מצד מה פחות? וגם מצד מה? אם הוא מסתיר, זה ניצחון. הוא לא אומר, אני בהמי. לא, לא, אני לא בהמי, אני לא בהמי. זה לא יפה להיות בהמי, זה ניצחון. ובהמה מחופשת. זה מסוכן, אבל זה ניצחון. עובדי עבודה זרה עבדו בהמות. תגידו, הם לא נורמלים? הם באמת חשבו שהתרנגול הוא אל? באמת חשבו? ההודים חושבים שהפרה היא אל? הפרה עושה... שואלים את הפרה, הפרה, מה את חושבת על, על השאלה המוסרית הזאת? לא באמת. הם לגמרי מטומטמים? לא. הם עבדו את הכוח שבבעל החיים והזדהו איתו. אני רוצה להיות אריה. זה מוצא חן בעיניי אריה. אני אריה. אני שועל. אני פרה, פרה, הרבה ילדים, הרבה כוח. אני עגל, אני עגל זהב. פרו. ראיתם כבר כובע של פרו? איזה תפילין יש לו? ראיתם את התפילין? נחש. אני נחש. אגב, אפשר להיות אריה. אבי גיבור כאריה, לעשות רצון השם. דן, נחש עלי אורך. אפשר להיות נחש. לעשות רצון השם זה בסדר. שבק ומוסד בגמטריה נחש. לא, זה יותר, ודאי, יותר מנחש. אז אין ברירה. אז הוא מזדהה עם הכוח הפנימי שבחיה. הוא רוצה להיות חיה כזאת, בצורת האדם על חיה. מבחינת? להחליף את המין של הגבר לאישה. כן, כן. אני שואל אם בכלל אפשרי אי פעם להחליף את הגבר לאישה כדי יכול להוליד? אתה שואל האם גבר שהופך לאישה יכול להוליד? כן. תראה, אני לא רופא בזה, אבל נראה שלא. כדי להוליד צריך רחם. ועד היום לא יודעים להשתיל רחם. אבל יש מה שנקרא בהלכה אנדרוגינוס. אנדרו ביוונית גבר, גיני אישה. הוא גם גבר, גם אישה. הוא נולד ככה. עם תכונות של גבר, עם תכונות של אישה. לפעמים הוא נראה גבר, אבל יש לו רחם. והגבר הזה, שיש לו רחם, מתחתן, חי עם גבר אחר, והגבר נכנס להיריון. והוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. היה פעם חייל אמריקאי שנכנס להיריון. כמובן, יחביא את הפרשה, כי יעשו כמזה צחוק, חייל בהיריון. בן, מה יהיה זה? יחביאו, אמרו, עשו לו ניתוח, הורידו לו את הרחם, ואמרו שהיה לו אפנדיצית, תוספתן, זה בסדר וכו'. ואחרי הרבה שנים, הוא ראה את ה... מסמכים הרפואיים וכמעט התעלף.
ואני חושב, ואחד גם פעם כתב לי, אמר, פתאום אני חייל אמריקאי, לא זוכר, גילו שאני אנדרוגינוס. מה זה? הוא לא דתי. אמרתי, יש דבר כזה, אנדרוגינוס. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך אנדרוגינוס. ויש טומטום. טומטום, אנדרוגינוס הוא גם וגם. טומטום הוא לא ולא. אי אפשר לדעת מה זה. אבל זה מסכנים, אלה נולדים ככה. אז יש שאלה הלכתית. האם אנדרוגינוס מותר לעשות ניתוח? כי הוא איש ואישה גם. אז מה, מה מסכן? ואם אני רוצה לעשות ניתוח, אבל ניתוח למה? אפשר לומר, גנטית. אישה, שני כרומוזומים YY, גבר, כרומוזומים XY. אבל בתורה לא כתוב כרומוזומים. והרבה דורות לא ידעו שיש כרומוזומים וגנים. ובוודאי לא ידעו לראות. והתורה תמיד זה אמות מידה שרואים בעין. לא ניתנה תורה לבעלי מיקרוסקופ וטלסקופ וכולו. אז מה מותר לעשות? מה הוא? הוא מסכן. ובטוח. כי האנדרוגינוס הוא אסור להתרתן עם איש, ואסור להתרתן עם אישה. וגם הטומטום. זה מעניין אותך? אנציקלופדיה תלמודית, ערך אנדרוגינוס. אני לא יודע אם כבר הגיעו לאות ת'. אפשר לראות טומטום. טומטום הכוונה, טמטום, לא ברור. טוב, אבל זה לא הנושא שלנו, הנושא שלנו. זה בהמיות שאי אפשר לתאר. אתה עושה ניתוח בגיל 15, אבל הוא ידע גם ילד בגיל 15. מטורפים לגמרי. ואין דרך חזרה, לא יודע למה, אל תשאלו אותי, אני לא מבין ברפואה. אין דרך חזרה. מה זה? יש אפילו זמר אחד שהפך מאיש לאישה ומאישה לאיש. אמריקאי. מה? איך? ג'קסון. כן, הוא איש או אישה בסוף? מה המוצר הסופי? פעם הוא הגיע לכותל. הייתי בכותל, אנשים התרגשו. אמרתי, מה קורה? הוא פה. מזה אתם מתרגשים? טורפים לגמרי. טוב. אז יש עדיין. אבל אז, אוי ובוי. וחז"ל אומרים, מי מסביר? המלבים. כמעשה ארץ מצרים, או כמעשה ארץ כנען, ובחוקותיהם. מעשה מצרים, חוקות כנען. אומר הספרה, הספרי, שבמצרים התרתנו איש עם איש, אישה עם אישה, איש עם הרבה נשים, אישה עם הרבה גברים. אבל זה לא היה חוקי. ובארץ כנען, חוקותיהם, זה היה חוקי. כלומר, זה היה פה יותר מושחת ממצרים, כי זה היה חוקי. כמו שהיום עושים את זה חוקי. אנשים חוטאים, יש חוטאים, מה נעשה? אין אדם צדיק בארץ וכו. אבל זה חוקי בארץ כנען. יותר חמור. אבל כל העולם היה כזה. שם שם כמעט מחנק
כמעט נגמר לנו כל החמצן. לרוח החיים של השאיפה האלוקית המקושרת בתוכן הסגנון הציבורי של הצורה הלאומית. סגנון ציבורי של צורה לאומית, אידאה לאומית, סגנון החיים הסדרניים, אבל רוצים שרוח חיים של שאיפה אלוקית כמעט נחנק, כמעט חוסל עם ישראל במובן הקדושה כשהגענו לפה, ושכינת האומה ירדה ושפלה. דברים נוראים. פילגש בגבעה. איזה בהמיות מה שעשו לה. נורא ביום. אחר כך הלכו, הרגו כמעט כל שבט בנימין. צדקו, לא צדקו, מחלוקת הפוסקים. פילגש בגבעה. איזה נבלה, איזה נבלה. לא. וכל שבט בנימין הגן על זה. עוד יותר חמור. ושכינת האומה ירדה ושפלה. כפי אותה מידה שהוסבה, הסבה, הזזה הצידה, מההשפעה הישרה של האורה האלוקית העליונה, כך איבדה האומה את הארת הכוח של עצמה וחילה הפנימי. איבדה את השכינה ששורה בתוכה. כמעט, כמעט. כפי אותה מידה. כמעט לא נשאר כלום. מה שאמרנו. כמו שלפעמים הנשמה התאורה יורדת לאדם והיא נתמת. פה זה מה שקרה. החידוש הוא שזה לא עבוד לנצח. ושבעתיד תהיה גאולה. זה החידוש. עמים אחרים זה לא כך. נמדרדרים, נמדרדרים, נמחקים. אין. מצרים הלך, בבל הלך, פרס הלך, רומא הלך, יוון הלך. הולכים, נמחקים. הערבים הולכים. יש 1,300,000,000 ערבים והם לא שווים כלום. ספרים, ספרי מדע באנגלית, מתורגמים בערבית, לא שהם ייצרו ספרי מדע, זה לא בא בחשבון, לתרגם. יש פחות ספרי מדע מתורגמים לערבית מאשר לספרדית, שגם ספרד היא מדינה נכשלת, גם פורטוגל, גם יוון, גם איטליה, ידוע. פורטוגל, איטלי, גריס, ספיין, ראשי תיבות, פיגס, חזירים. הם חזירים. התאכזרו כלפינו כל ההיסטוריה. ועכשיו הם בשפל המדרגה. מבחינה כלכלית, יוון, על סף משבר סופי. ואנחנו, ברוך השם, תראו איזה מדינה, איזה... כמו שאומרים, יצחק, מי שיצחק אחרון. ישמעאל מצחק, יצחק, יצחק. איזה תקופה בדיוק? לא. כשהגענו לארץ עם יהושע בן נון, עד
חורבן בית ראשון. קטסטרופה. היו תקופות מופלאות. דוד, שלמה, אומרת, כנענים. כנענים זה לא בית שני. בית שני כבר לא היו פה כנענים. לא יודע, והיו פה. יוונים, פלישתים, הוא אומר כנענים. הוא אומר, הוא מדבר פה על הכניסה לארץ. זה היה בהתחלת הפסקה. רק עבר חודש ואז התחלנו. ושכחנו שדיברנו קודם במדבר, ועכשיו נכנסנו לארץ. בית שני זה מצב אחר. זה בפסקה ה. בית ראשון ובית שני. מה קרה בדיוק בזמן בית שני? אחר כך הוא אומר, אמנם קמו לה, קמו גיבורים. שמואל, ולא יודע מי, יפתח, שמשון, דוד, שלמה, גיבורים עצומים. הצליחו לרומם, אחר כך שהוא נפל, שהוא נפל. קשה מדי. עד כאן היום.